כשאני גוזר כאן, זה כמו dz, dx, אוקיי? אני שומר את המשתנה החדש, אוקיי? אז אם אני גוזר את זה, זה מכפלה של פונקציות. אז אני גוזר ככה, אז זה השורש של x גג כפול y תג, פלוס, אז הנגזרת של שורש של x גג, שזה 1 חלקי 2, שורש של x גג כפול y, אוקיי? אז זה הנגזרת הראשונה. אנחנו צריכים אז לגזור פעמיים. אז אם אני גוזר את זה עוד פעם, אז מה אני מקבל? אז אני גוזר את זה ואת זה, אוקיי? זה סכום של פונקציות. אז אם אני גוזר את הדבר הזה, זה שורש של x, y שני תגים, פלוס, עכשיו אני גוזר שורש של x, אז זה 1 חלקי 2 שורש של x, y תג, פלוס, אתם רואים כאן, אם אני גוזר את זה מכפלה, אז זה יהיה 1 חלקי שורש של x, y תג, אנחנו מזהים שזה אותו איבר, אוקיי? אז כשעושים את הסכום זה יעשה 1 חלקי שורש של x גג y תג, ונשאר האחרון. אז האחרון, אם אני רוצה לגזור את זה, מה אני כותב? אני כותב שהאיבר האחרון זה כמו חצי x גג מינוס חצי כפול y, אוקיי? אז אם אני כבר גזרתי חלק אחד, אז החלק השני, אם אני גוזר x גג מינוס חצי, מה זה? זה יהיה מינוס חצי x גג מינוס 3 חצי, אוקיי? לפי חוק של נגזרת של חזקה. אז מה אני אקבל כאן? אני מקבל מינוס חצי כפול חצי, זאת אומרת מינוס רבע, אוקיי? x בחזקת מינוס 3 חצי, כפול, מה שנשאר זה y, אוקיי? אז זה, עכשיו גזרנו, אוקיי? אז כאן קיבלנו את זה שני תגים, אוקיי? אז מה נעשה את זה, עם זה עכשיו, אוקיי? אז אנחנו עכשיו, נחזור אנחנו צריכים עכשיו, אוקיי? לעשות משהו עם הדבר הזה, אוקיי? כאן זה שאני אכתוב את זה בצורה יפה, אוקיי? אז אנחנו יודעים סליחה, זה לא שאנחנו יודעים, אנחנו מסתכלים למשוואה הזו, אז אפשר קצת לצמצם, אוקיי? אז אמרנו חצי זה פלוס חצי זה, אוקיי? זה כמו, יכול למחוק את זה ולכתוב שזה יהיה 1 חצי, אוקיי? אז זה הביטוי, אוקיי? זה שורש של x גג y שני תגים פלוס 1 חלקי שורש של x גג y תג מינוס רבע x בחזקת מינוס 3 חצי כפול y, אוקיי? אז עכשיו מה שאני יכול לעשות, אם אני רוצה לפשט את זה, הרעיון הכי פשוט זה להכפיל בשני הצדדים על ידי x בחזקת 3 חצי, אוקיי? אני רואה שיש הרבה דברים, יש שורשים וכולי, שיתפשטו. אוקיי? אז נעשה את זה, ונראה שעל ידי הדבר הזה אנחנו נקבל משוואה דיפרנציאלית מאוד פשוטה, שזה לא היה נראה בהתחלה, אבל נראה שזה יהיה המקרה. אז אם אני מכפיל את כל זה על ידי x 3 חצי, אוקיי? z שני תגים, אני הכפלתי z שני תגים על ידי x 3 חצי, אוקיי? אז מה זה יהיה? זה x, סליחה, גג, אוקיי? יש גג גם כאן, אוקיי? צריך להיזהר שבכל המקומות זה גג, כל המשוואה הזו זה משתנה x גג החדשה, אוקיי? וכאן זה x מינוס חצי, אוקיי? אז זה מינוס 3 חצי, אוקיי? אז אם אני מכפיל את ה-x 3 חצי על ידי z שני תגים, אז x מינוס זה שורש כאן של x, נכון? אז אם אני מכפיל על ידי x 3 חצי, זה 3 חצי פלוס חצי, אז אני מקבל x גג בריבוע y שני תגים,
אוקיי? אחר כך ה-x 3 חצי, אם אני מחלק אותו על ידי שורש של x זה כמו מינוס חצי, אז אני אקבל פלוס x גג y תג, וכאן עשינו את זה כדי להתפטר מזה, כן? אז מקבל מינוס 1 חלקי 4 כפול y, נכון? אז זה מה שמאוד מעניין כאן. אם אני מסתכל לזה, אז אתם זוכרים, כשעשינו את החילוף משתנים, אנחנו קיבלנו שזה שווה למה? אוקיי? זה מה שקיבלנו בחילוף משתנים. אנחנו קיבלנו שזה שווה למינוס כל הכמות הזאת, אוקיי? היא שווה למינוס x בריבוע y. אוקיי? אני מזכיר למה, אוקיי? אני כותב את זה אולי עוד פעם, אוקיי? שאולי אתם לא זוכרים מה שעשינו, אבל הגענו ל-x בריבוע, x גג בריבוע y שני תגים, אוקיי? פלוס x גג y תג מינוס רבע y, אוקיי? פלוס x בריבוע, סליחה, כאן זה x, זה תמיד לזכור את זה, אוקיי? פלוס x גג בריבוע y שווה ל-0. אוקיי? לכן זה בדיוק מה שהשתמשנו כאן, אוקיי? ש-x בריבוע y שני תגים פלוס x y תג מינוס רבע y הוא שווה למינוס x בריבוע גג y. אוקיי? זה בדיוק מה שהיינו צריכים, למצוא. אוקיי? אז במקום זה אני יכול לכתוב את זה, אוקיי? אז עכשיו אני יכול לסיים את התרגיל, וזה מתפשט מאוד מאוד. התרגיל הזה הוא קצת קשה, אני חושב שאני אתן דברים יותר, מכל מיני סיבות, אני לא חושב שאתן תרגיל כזה בנפרד. אוקיי, בסדר. אז, אף על פי שהיו כל הפרטים לפתור את זה, בסדר? אבל צריך להיות מאוד שיטתי, במיוחד כאן, כל מה שעשינו לפני כן היה ממש קל, אבל כאן זה לא שזה קשה, אבל צריך ממש לחשוב על כל מיני דברים שהם טכניים למעשה, אבל צריך לחשוב על זה. אז כשאנחנו מגיעים לכאן, אוקיי, אז קיבלנו ש-x בחזקת 3 חצי, z שני תגים, אוקיי, הוא שווה למינוס x גג y, נכון? מינוס x בריבוע, סליחה, מינוס x בריבוע y, אוקיי? אז מה אפשר לעשות את זה עם זה עכשיו? אוקיי, אם אנחנו חוזרים לחילוף משתנים, אוקיי, אנחנו זוכרים עכשיו שאמרנו ש-z הוא שווה ל-y כפול שורש של x, אוקיי, זה היה, סליחה, y שורש של x, אוקיי, זה החילוף משתנים שהשתמשנו בו, אוקיי? רק שכתבתי את זה בצורה שורש של x גג כפול y, על אותו דבר, אוקיי? אבל בכל מקרה שלא להתבלבל עם מה שעשינו, אוקיי? אז עכשיו, אם אני אומר את זה, מה אני יכול להגיד? אני יכול להגיד ש-y הוא שווה ל-z חלקי שורש של x גג, אוקיי? אז הדבר הזה, אני מציב את זה כאן, עכשיו יש לי x גג 3 חצי כפול z שני תגים שווה למינוס x גג בריבוע כפול z חלקי שורש של x גג, אוקיי? זאת אומרת, x גג בחזקת 3 חצי z שני תגים שווה למינוס x גג 3 חצי כפול z, אוקיי? אז אפשר לפשט, ואנחנו מציעים משוואה מאוד פשוטה שאנחנו נוכל לפתוח צ'יק צ'אק, אוקיי? אז מה זה? זה z שני תגים פלוס z שווה ל-0, אוקיי? זאת אומרת שבסופו של דבר הגענו למשוואה מאוד פשוטה. אז זה משוואה להיזהר ב-x גג, אוקיי? זה לא ב-x, אוקיי? אז אם רוצים לפתור את זה, ונסיים ככה את השאלה ג', אז אנחנו מקבלים, אוקיי, כרגיל, זה אתם יודעים, פתרנו את זה כבר כמה פעמים, ש-z של x גג הוא יהיה שווה ל-a קוסינוס
x גג פלוס b סינוס x גג, אוקיי? וכאן סיימנו שאלה ג'. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעבור לשאלה ד'.